שלום לכם וערב טוב, אנחנו ברדיו גלי ישראל, בתוכנית אקטואליה יהודית עם מורנו ורבנו הרב שמואל אליהו שליטה, רב העיר צפת. אני מחליף פה את אבי ברמן הערב, ואתם מוזמנים בעזרת השם להתוועד איתנו ביחד עם הרב, ועם הרב דוד אמיתי, ראש ישיבת אבינועם ביישוב, בעיר הגדלה, מתפתחת אביתר, סליחה. אנחנו נתוועד פה בענייני דיומה, ואתם מוזמנים להצטרף אלינו ולהקשיב. ערב שבת פרשת שופטים, תשפ"ד, ב' באלול, אור לג' באלול, לילולת מרן הרב אברהם יצחק הכהן קוק. וזה היום המיוחד, שזה יום שהתחלנו פה סליחות. אנחנו. יום התחלת הסליחות של קהילות שהגיעו מגלות הספרדים. גם האריזה ליום אומר סליחות, זה בסדר, הרי. אז הצפתים צריכים להתחיל להגיד סליחות. מי שעדיין לא התחיל, אז שלום, ערב טוב לרב, ערב טוב לרב דוד אמיתי. רב דוד בטח שומע אותנו, מיד יצטרף לשיחה גם. הרב, מה ההערה קודם כל של היום הראשון שמתחילים בסליחות? הרב הבוקר התחיל. שאנחנו מתחילים שנה חדשה. נכון שראש השנה זה באלף תשרי, ויש אומרים שראש השנה באמת זה שמחת תורה, שזה ככה התחלת התפילה לגשמים, אבל אנחנו באמת מתחילים את השנה כבר עכשיו, באלף אלול. אלף אלול זה ההתארגנות כבר, אנחנו מנערים את האבק מכל החפצים, מתארגנים, כמובן מנערים את האבק מהנפש, מנערים את העייפות, את כל החולשות, את כל התחושות הרעות. מי שקם כל כך מוקדם צריך לנער הרבה עייפות, אה? נכון. זה כל הסוד. זה כתוב שסליחות זה דווקא באשמורות הבוקר. לא כמו אלה שעושים סליחות אחרי הצהריים, שזה גם בסדר, אשרי מאשרי חלקם. אבל מי שרוצה להדר, אשמורות הבוקר. כתוב שזה הזמן הכי מתאים, שזה בדיוק העולם מתעורר. וגם אתה, תתעורר, אל תשקע באיזשהו סוג של עייפות, עצבות. זהו, אנחנו מאמינים בשינוי. אנחנו מאמינים בהתחדשות. אנחנו מאמינים בצמיחה. אנחנו מאמינים בתיקון. אנחנו מאמינים בתיקון העולם, זה נשמע אולי גבוה מדי, אבל זה האמת. אנחנו מאמינים בתיקון עם ישראל. אנחנו בטוחים, לא רק מאמינים, אנחנו בטוחים שעם ישראל יצמח, יעלה, יפרח. אין לנו ספק, צדיק כתמר יפרח, זה נאמר על עם ישראל, כארז בלבנון נשגה. זה המציאות שאנחנו מאמינים בה, ואנחנו משננים את זה בקרבנו בימים האלה, בסליחות. ומתוך האמונה הגדולה, מתוך החזון הגדול, מתוך הביטחון הגדול שזה יקרה, אין לנו שום ספק שזה יקרה. מתוך זה אנחנו לוקחים אומץ לעצמנו לקום מוקדם, ולהתחיל לנער את האבק, להגיד וידוי פה, וידוי שם, וידוי פרטי, וידוי כללי, אתה יודע שהוידויים הם לא רק פרטיים, אשמנו בגדנו, אלא גם כללי, אשמנו מכל עם, בושנו מגולגוי, איך יכול להיות שבית המקדש שואלים ילכו בו, זאת המציאות שאנחנו מדברים עליה, מציאות שמדברים על ברמה פרטית, אישית, כל אחד איפה הוא נזהר מהלשון הרע שלו הפרטי. וגם ברמה הכללית, איך אנחנו כמדינה מתקדמים לתפקד כמו עם בריא, כמו עם יותר מעם בריא, עם שמבריא את העולם. זה הסיפור. אבל שדופקים בה, שמנו בגדנו וחושבים גם על החטאים הפרטיים, אבל בטח על החטאים הכלליים של עם ישראל, זה לפעמים קצת מייאש, כאילו, דפקנו גם שנה שעברה. נו, לא השתננו בשנה האחרונה. אתה יודע, אני אגיד לך משהו שקל לזכור. אולי, אתה יודע, קשה לראות ילד שגודל מיום ליום ומשנה לשנה בבית, כשאתה בבית, כן? אבל הדודה שבא אחרי 10 שנים מחוץ לארץ, וואו, איך גדלת, נכון? אז אם אתה מסתכל על המדינה, ב-76 שנותיה, אתה אומר, וואו, איזה צמיחה מדהימה בכל תחום, וזה קורה כל שנה, זה לא קרה פתאום שנרדמת ותפך הכל, זה קורה כל רגע, כל יום זה קורה.
כל יום זה קורה. יש לך יותר ילדים בעם ישראל, יש יותר ילדה בעם ישראל, יש יותר יישובים בארץ ישראל. יש יישובים חדשים. ואולי זה הזמן להעלות את רבי דוד. רבי דוד עמיתי, ראש ישיבת אבינועם בתפוח, שומע אותנו? תפוח. שלום וברכה, חודש טוב. ואביתר, זה נתפס לי בראש, סליחה. ככה גם ישיבת חברון, קוראים לה חברון, לשם איפה שהייתה לפני זה. אני מכיר את המקום שלה. אנחנו לא רוצים להישאר מאחורה, רוצים להישאר ללכת קדימה. אז רבי דוד. לא לחשוב על העבר. רבי דוד היקר, אני יודע מה עומד לאחי על קצה הלשון. עברנו שנה, לא פשוטה. אתה גם, חוץ מהיותך ראש ישיבה, גם אני זכיתי לראות אותך כמה פעמים עם מדים, מסתובב בכל מיני מקומות, בחזיתות השונות. וראית את ההתמודדות, ובוודאי גם חלק מאצלנו בישיבה וגם בישיבות אחרות. תלמידים של רב דוד, אנחנו היינו בניחום אבנים של כמה, של התלמידים של הישיבה באביתר. ופצועים בתל השומר, וחטופים. יש כאלו שמסתובבים כמו לאן הלך? מה יהיה? אני האמת היא קשה לי משל הזאת מה יהיה, אבל אני שומע אותה הרבה מאוד פעמים. אני יש לי תשובות שלי, רב דוד, מה אתה עונה? קודם כל הפרשה, תמים תהיה עם השם אלוקיך, מה שאומר, אין לנו עסק במסתרות, בעתידות, אנחנו לא עסוקים כל הזמן במה יהיה בימים הקרובים. מצד שני, מה יהיה? אנחנו יודעים בוודאות מה יהיה. פעי הנביאים, אחור לא ישוב ריקם, לאיפה אנחנו הולכים אנחנו יודעים. אבל איך מתעלים לתוך הפרטים הקטנים, החשוכים, ורגעים של קושי, איך מצליחים להתעלות, ואיך גם רואים את הכל הטוב הסובב אותנו, גם כשיש דברים רעים, יש לרב חרלת משפט נפלא מאוד, שבעיניי הוא המפתח. שנייה, אני רק אקשה, אבל גם מתי זה יהיה, כאילו, זה נכון שאנחנו יודעים שבסוף ייבנה בית המקדש, גם בזה צריך לפעמים לחזק את האמונה, אבל אולי זה עוד 200 שנה, כאילו, הותשנו כבר. כן. הרב חרל"פ אומר, כתוב בתנ"ך, יוצר אור ובורא חושך, עושה שלום ובורא רע. במקום בורא רע, חז"ל לא רצו להגיד בורא רע, הם כתבו לנו בתפילה, בברכת יוצר אור, בורא את הכל. כלומר, מה ההפך מרע? הכל. במקום בורא רע, בורא את הכל. כלומר, איך הופכים רע לטוב? צריך על ידי מבט של הכל. הבאת את כל האדם לכם זכות, שמסתכלים על חלקים, אפשר לראות כל מיני דברים באמת קשים, שקשה לראות אותם בעין חיובי. שמסתכלים על מכלול, אוטומטית יותר קל לראות. עכשיו אנחנו, ראש עם ישראל עובר ימים קשים, צד שני, גילוי המסירות נפש, גילוי החסד והקרבה והגבורה, רואים המון המון גם טוב סובב, השאלה איפה מסתכלים, וכמו תמיד, השאלה לאיפה המבט מגיע. יש סיפור מאוד חביב עלינו, שהגיע פעם הרבי הרייט, הרבי הקודם, מלובביץ', אז הגיע אליו. לביקור, הגיעו שני חסידי חב"ד מהעיר אודסה, באו לבקר את הרבי שלהם. אז אצל הרבי היו נכנסים ליחידות, כל פעם כל אחד לבד. אז הראשון נכנס, הרבי שואל אותו, נו תספר מה המצב באודסה, מה קורה, אומר לו, רבי תשמע, אחלה קהילה, יודעים ללמוד, גמילות חסדים, להתפלל ביחד, להתוועד ביחד, באמת, קהילה חזקה. סיפר לו בשבח העיר אודסה, לסיום הרבי מאוד שמח, נתן לו 10 רובל למתנה, שזה היה הרבה כסף. הראשון יוצא מהרבי, השני בא להיכנס, נפגשים ככה במסדרון, הוא יוצא והוא נכנס, הוא שאל אותו, נו, מה היה אצל הרבי? הוא אומר, סיפרתי לו על אודסה, על השיעורים, על התפילות, הרבי מאוד שמח, הביא הרבה כסף מתנה. טוב, השני צוחק, אומר, הוא סיפר לרבי את כל הדברים הטובים, אני אדכן את הרבי מה קורה באמת באודסה, יש עוד כמה דברים באודסה, כנראה הוא לא כל כך מודכן מהדברים האלה. והרבי שואל אותו, נו, מה המצב באודסה? אומר לו, רבי, שנאת חינם, מחלוקות, קצת יצרה ברחובות, לא כמו שהוא סיפר לך, יש הרבה דברים באודסה גם לא טובים. הרבי עצוב, לא מביא לו כלום. אומר לו, רבי, אני מדיח את האמת. אומר לו, תקשיב ידידי, אני יודע בדיוק איך נראית אודסה הרבה לפני שטרחתם אצלי בחדר. רק מה שעניין אותי לשמוע זה באיזה אודסה אתם חיים. חבר שלך חי באודסה של מעלה, אתה חי באודסה של מטה. בכל בית יש פח זבל, מי ששם את הראש בפנים הוא טמבל. בכל מציאות אפשר לבחור איפה לשים את העינה, במה להתרכז ולהתקדם, להתמקד יותר.
ואולי שנזכה להיות, יש ירושלים של מטה, ירושלים של מעלה, עד של מעלה ושל מטה, שנזכה להיות תמיד למעלה. אמן, אבל רבותינו לפעמים הזה ולולא על גדותיו. לפעמים יש תחושה שכאילו הרע מציף את המציאות, זה... אני לא רוצה 10 רובל, אני מבין. הרב דובד, יש לי הוכחה בשבילך מהגמרה המפורשת. אתה יודע, כולם מכירים את הגמרה, זה אחת הגמרות הכי מפורסמות, זה שביקש הקדוש ברוך הוא לעשות את חזקיהו משיח ואת סנחריב גוג ומגוג. רק מה, באה עמידת הדין, אמרה, איך יכול להיות חזקיהו, עשית לו נשיאים אלה ולא אמר שירה? וכולם מקשים, איך ייתכן? חזקיהו לא אמר שירה, חזקיהו, כשהוא מולך ומחדש את חגיגת חג הפסח בעם ישראל, אז כתוב שם פעמיים שהם זוכים להגיע לשמחה גדולה, שזה ביטוי נדיר בתנך. זאת אומרת, חזקיהו יודע לשמוח. כתוב שמחה שלא הייתה מימי הנביאים הראשונים מזמן שלמה המלך. כאילו, יודע לשמוח. אז למה הוא לא שמח כשנעשה לנס? ושמעתי על זה תשובה פשוטה מאוד, הכי פשוטה שבעולם. הרי בימים שבהם חזקיהו ניצל מסנחריב, ו-185,000 ראשי גייסות מתים, באותם ימים בדיוק, 10 השבטים גולים מהארץ, ארץ ישראל נחרבת, רוב עם ישראל יוצא בגלות. וגם ערי יהודה, רובם גדול, נתפס על ידי סנחריב ונחרב. אז המציאות היא מורכבת, היא לא פשוטה. יש חלקים טובים, ברוך השם, ירושלים ניצלת, אבל יש גם חלקים מאוד שחורים ומאוד כואבים, בוודאי הרבה נהרגו, בוודאי הרבה עונו ונשרפו וכו' וכו'. ונחרבה רובה הגדול של ארץ ישראל וגם חלק גדול מיהודה. אז אומר חזקיה, במצב כזה מורכב, אני לא אעשה 9 באב, אבל לא אעשה גם הלל, לא אעשה יום העצמאות. אני אשאר במקום שבו הייתי, ובגלל זה הוא לא נהיה המשיח, ובגלל זה לא באה גאולה, בגלל זה עם ישראל נשאר אלפי שנים במצב הקלוקל הזה. כי אנחנו כנראה עדיין חושבים כמו חזקיהו המלך. ההלכה אומרת שאדם חייב להודות על הרעה כשם שהוא מודע לטובה. אבל פה לא מדובר על זה. כשיש לך רעה וטובה ביחד, אתה לא תודע לטובה בגלל זה? אז זה, הוא איבד את הזכות לגאולה. ודוד בדיוק הפוך, דוד המלך זה בדיוק הפוך. אנחנו עכשיו נמצאים במציאות שבה יש, חוץ מכל מה שאמרתם, דבר שאני חושב שאסור לשכוח אותו, וצריך לומר אותו כל הזמן. לפני כ-2 עומד ראש ממשלת ישראל, בפני הקונגרס האמריקאי, 90% מחברי הקונגרס נמצאים שם. המעצמה הגדולה בעולם, והם במשך שעה, פחות משעה, מוחאים לו 54 פעמים כפיים, ועומדים על רגליהם, ומראים בכל כוחם, שזה כמובן לא רק אליו, אז אלא גם אליך, רב דוביד, ולישיבה שלך, להתנחלות ביהודה ושומרון, ולחיילים, ולפצועים, ולחטופים, ולמשפחות, ולאנשים של החיילים. הם מבינים שעם ישראל הוא עמוד האש שהולך לפני העולם החופשי. שהוא זה שעומד מול כל ציר הרשע העולמי. הוא זה שצריך לגייס מתוכו כוחות ולהילחם, ולמרות כל הכוחות, הקולות, גם מבית וגם מבחוץ, שמנסים להחליש את עם ישראל ואת מדינת ישראל, עם ישראל עומד כצוק קטן. אני חושב שזה גילוי שהעולם לא הכיר אותו. הכיר אל בעבר אולי בששת הימים, גם אני לא בטוח כמה, כמו היום. היום גם כוחות החושך בעולם מבינים שמי שעומד מולם זה עם ישראל. ומי שיציל את אירופה זה עם ישראל, ומי שיציל את אמריקה מהבלבול הפרוגרסיבי זה עם ישראל. זה דבר שהתחדש השנה. התחדש על ידי כל חייל וכל אמא ואשת חייל וילד של חייל. התחדש ידי ההתנדבות הגדולה, על, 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 על כל חלקיה. אני לא מתעלה מאודסה של מטה, לפי המשל שלך הרב דוביד. לא מתעלה מכל הקולות האחרים. אני שומע אותם ורואה אותם, אבל עם ישראל הוא באמת באמת למעלה. וגם אותם אנשים שנמצאים למטה,
בפנים פנימיותם הם למעלה. הרב, אני קשה לי לזה, אבל אני חייב להקשות, כאילו, בארצות הברית בקונגרס אמנם עמדו מחו כפיים הרבה פעמים, היו כאלה שהחרימו. 10%? הרב, השבוע באום עמדה מנכלית בצלם מהעם היהודי. אני הבנתי מה שטוב. ולכלכה על עם ישראל בצורה מחפירה. באום לא עמדו ומחו כפיים לעם ישראל. באום המצב לא תמיד איתנו. נכון. אבל להזכירך שגם ביציאת מצרים, שזה האירוע הכי מכונן בתולדות האנושות, גם היה דתן ואווירה, וגם היו כל מיני קורח ועדתו, וגם היו כל מיני מרגלים, וכל מיני חצילים וקישויים ושומים ובצלים. ועם ישראל יצא ממצרים, ואתה יודע מה? בדיוק קראתי השבוע, לא נעים לספר, אבל... מה, אמר מארץ? לא. היסטוריה של אנגליה. אני זוכר שלמדתי היסטוריה של אנגליה, ביותי תלמיד. זה היה נראה לי הדבר הכי משעמם עלי אדמות. מה, לא, הייתה דבר יותר משעמם מזה. ופתאום אני מצאתי עכשיו זמן, לא יודע מתי, איפה זה היה בדיוק, למדתי על, על אלה המהפכנים שסילקו את צ'רלס הראשון מלך אנגליה, ואמרו לו, ציווי האל זה להפיל את הארצים. כך למדנו ממשה רבנו. משה רבנו. כן, ככה, ממש. הם אמרו לעצמם, אנחנו ממשיכים של עם ישראל. כי להפיל עריצים, זה ציווי אלוקי. ואנחנו מפילים עכשיו את העריצים האלה באנגליה, זה נדלך לפני 400 שנה אולי, כן? אנחנו מפילים את העריצים האלה באנגליה, ואנחנו ממליכים את העם, וחירות, ואנחנו בזה ממשיכים את הציווי של יציאת מצרים. במילים האלה מפורשות. זה משהו שולי כאילו שהיה, או שזה כאילו, זה הרוח ש... זה מה שדחף אותם כאילו ל... אם אני אומר לכם את המילים, אוליבר קרומבל היה זה שהחליף את צ'רלס הראשון, הוא עומד על במת, לא יודע איך קראו לזה באנגליה, כן? ואומר... במת הכנסת של... אין, בדיוק. הוא אומר, האירוע הכי דומה למה שקורה לנו עכשיו, זה יציאת מצרים. וביציאת מצרים, ואני קראתי את זה, אמרתי, אני חושב שמשה רבנו יסכים איתו. זאת אומרת, זה שהעולם משתחרר מהארצים לחירות, זה לא שהם עם ישראל, אבל הם ממשיכים את הרוח של עם ישראל. אגב, גם בארצות הברית, ג'ון אדמס, הנשיא לפני ארצות הברית, וג'פרסון, שכתב את החוקה האמריקאית, הם כולם היו מלאים מרוח עם ישראל, מיציאת מצרים. אז מה? ברגע יציאת מצרים, היו גם אנשים שלא ראו את זה, אז אתה לוקח את האישה, אתה בסדר, קורח בדת, מי זוכר אותם? מדי פעם, אם לא היה פרשת קורח, לא היינו זוכרים גם אותם. ודתן ואבירם, לא היינו זוכרים גם אותם. אז יש לך יולי נובק, בסדר. אנחנו נמצאים בתהליך גאולה גדולה, גדולה, גדולה. זה האמת, זה הסיפור, זה מה שקורה. רב דוד, תעזור לי. אני אספר סיפור יפה לזמנים קשים. כמו שהרב אמר, זה לא שמתעלמים מקושי, יש לי גם קושי. כתוב אפילו, רש"י מביא שכשיעקב אבינו מתאבל על הבן שלו, ויקומו כל בניו וכל בנותיו לנחמו, וימאן להתנחם, ויאמר כארז אל בני אבל שאולה, ויבק אותו אביו. אז אנחנו מבינים בפשט, ויבק אותו אביו זה המשך של הפסוק, שהוא התאבל, וניסו לנחם אותו ולא התנחם, ויבק אותו אביו, זה המשך לבכות עליו. אבל רש"י אומר לא ככה, רש"י אומר ויבק אותו אביו, הכוונה אביו של יעקב, יצחק בכה, ויף אותו בכה עליו, אביו, יצחק בכה על יעקב. מסבירים חכמים, יצחק ידע ברוך הקודש, יש פה תהליך אלוקי, ויוסף חי, והכל בסדר. אז למה הוא בכה? הוא בכה על זה שיעקב בוכה, זה שיעקב בצרה, יעקב לא רואה, ולכן הוא בוכה. כלומר, זה לא אומר שאין, זה שהכל לטובה ויש תהליכים, זה לא אומר שלא רע ולא קשה. אומנם צריך לברך על הרב, אבל תן יש לי לפחות אבלות גם כשיש צרה, זה לא שאנחנו אומרים הכל טוב ושמחים. אבל צריך גם להחזיק את המבט הזה, אני רוצה לספר על זה סיפור, זה סיפור לזמנים קשים, שהוא מצחיק מדי לשבעה, אבל הוא טוב מאוד. שמספרים שפעם, נפתלי מרופשיץ, היה צריך לנסוע את הנסיעה. שכחו איזה איוון, איזה גלון גוי, שיקחו את הרבי לנסיעה עם העגלה שלו.
אז הרבה חסידים רצו להצטרף לרבי לנסיעה. איוון אומר, תשמעו, חבר'ה, הסוסים שלי עייפים, היה לי אתמול נסיעה ארוכה, לא יותר משבעה על העגלה מאחורה. הרבי ועוד שישה חסידים, אף אחד לא ליותר. טוב, הם עולים שם שבעה אנשים, וחסיד אחד מאוד רוצה להצטרף לנסיעה, בא לעגלון, מה אכפת לך? עוד אחד. מה, לאחד הסוסים שלך יפריע להם? לא נרזה, מנסה לשכנע אותו, הוא אומר, תקשיב טוב, מכיר את הסוסים שלי, אף אחד לא ליותר, נקודה, מתחילים לנסוע. כמו חסיד אמיתי, מה הוא עושה? זה לא יפה כל כך. אבל הוא מחכה שנייה שהעגלון מסתובב במושכות, מסתסק שם, דילג ככה לתוך העגלה, נשכב על הרצפה של העגלה, ונוסעים והכל בסדר. חצי שעה, שעה נסיעה כבר, הוא רואה שהכל בסדר, הוא מתיישב כבר עם כולם על הספסלים אחורה, וממשיכים בנסיעה. פתאום, העגלון מסתובב אחורה, נראה לו משהו קצת נצחר, סופר כמה אנשים, הוא רואה שמונה אנשים. הוא מתעצבן, אומר, מה עשיתם לי קטע? אמרתי לכם שבעה עליתם שמונה, אבל אחר כך אני צריך לשלם את המחירים של הבועות של הסוסים שלי, כולם יורדים למטה עכשיו. רב נפתלי אומר לו, מה אתה מתעצבן? בוא שנייה, בוא נספור שנייה. רב נפתלי יורד מהעגלה, עגלון יורד מהמושכות, סופרים כמה על העגלה, שבעה על העגלה. עגלון אומר, הרגע היו שמונה, הטיפש הזה לא שם לב שמישהו ירד לו. רב נפתלי אומר לו, קורא טועים, הכל בסדר. רב נפתלי חוזר לעגלה, עגלון חוזר למושכות, ממשיכים לנסוע. עוד כמה שעות נסיעה, הוא מסתובב, הוא שמונה. רב נפתלי יורד, מראה לו שבעה למעלה. הטיפש הזה לא מבין. אמר רב נפתלי, למדתי מפה שהחשבוינס שיש למעלה, זה לא החשבוינס שיש למטה. אנחנו בעולם של הלמטה מנסים להבין את החשבון של הלמעלה. אבל אנחנו למטה, קשה להבין. המסלול ברור לנו. הרבה דברים קורים בעולם לגישותם של ישראל. איך זה קורה? אם הייתי לספר לכם שעל הברית שנחרטה בין טורקיה וגרמניה לפי מלחמת העולם הראשונה, היה קשה לחבר את זה שבסוף איכשהו הברית הזאת תגרום לזה שהטורקים גם יצטרפו למלחמת העולם הראשונה, ואז הייתי צריך להתקבש על ידי האנגלים, מידי הטורקים, ובסוף יהיה פה מדינה. תוך כדי המאורעות קשה לראות את ה... איך אלוקים טובה את התהליכים שלו. לב מלאכים ביד השם, ממשלות קמות ונופלות, אני זוכר. פתאום ממשלה יכולת מאוד רעה, דווקא היא מכינה לזה משהו, פתאום עם ישראל מתעורר לדברים טובים. אנחנו מקובלנו שהרשעה היא משמידה את עצמה. לפעמים, כל פועלי אבן ככה מתנסים ומצצים, ולפעמים זה... כתבם יבוא בליבם. כן, הפרוגרס יגיע, כל כך רחוק יגיע, שאנשים יגידו, וואי, זה לא... זה לא ייתכן, אנחנו כבר לא נורמליים. הרב, אני מסכים. אני מסכים מה שאתה אומר לגבי הברית, בין גרמניה לבין טורקיה, כשאתה קורא את זה ממרחק, אתה פתאום רואה שזה ממש, כמו שאתה, מישהו אמר לי פעם, זה ביטוי, לדעת זה נכון. אם אתה קורא נכון את ההיסטוריה, אתה קורא, זה כמו לקרוא את התנך. קצת נראה לי ביטוי מוגזם, אבל אני מבין מה הוא התכוון. זאת אומרת, כשאתה מסתכל מאחור, אתה רואה איך זכור ימות עולם, בין ושנות דור ודור, תתבונן, אז תבין, אתה רואה מה זה בהנחל עליון גויים, לא רק אותנו, בהפרידו בני אדם, יצב גבולות עמים, כשאתה מסתכל על התולדות האנושות, אתה אומר, הנה אני רואה, איך הקדוש ברוך הוא בונה את העולם לקראת השם ימלוך לעולם ועד. רואים את זה ממש בחוש, אני חושב. עם כל מה שקורה בעולם, זה ממש רואים את זה בחוש. אבל אני עכשיו לייצג את אחיה, אגיד לך, כן, אבל זה בסוף רואים, עכשיו אנחנו בהתחלה, לא בסוף. כן, כן, הרב, מה הלוז כאילו, זה, מתי זה יקרה? זה בפרספקטיבה של עוד 300 שנה, יגידו, וואלה, זה תהליך חיובי. אבל אנחנו עכשיו כאילו בתוך הסיטואציה, וזה לא תמיד נעים בלשון המעטה. אבל כשאתה זוכר, כשאתה בתוך הסיטואציה ואתה זוכר מה יש לך בסוף, יש לך כוחות. אתה יודע מה, שום אימא לא תגדל ילד אם תהיה עסוקה רק בחיתול. אבל היא, כשהיא מחתלת אותו, היא כבר ראה אותו בדמיון שלו בבר מצווה, וכבר ראה אותו תחת החופה, וכבר ראה את הנכדים, ויש לה כוחות. אבל האבא רואה את הטיטול ואומר... לא, המציאות היא, לכן בשירת הים, הם מדברים על בית המקדש שיהיה, וגם אנחנו, אתה יודע מה, אנחנו חיים בארץ ישראל, גן עדן. אני מודע לחסרונות, לא, אני לא התעלמתי. אבל בטח לפני מה שהיה 70 שנה, כשסבא שלי עלה לארץ ישראל,
סבא רבא שלי עלה לארץ לפני מלחמת העולם, לפני מלחמת העולם הראשונה, שהטורקים פה שלטו, ולא נתנו ליהודים לבנות בארץ ישראל, המצב היה, והוא חי בגאולה, הוא חי בתחושת גאולה, כשהוא קנה אדמות מחוץ לירושלים, הרב שלוש, אמרו לו, מה אתה עושה רבי יוסף? רבי, מה אתה גאולה? הוא אומר להם, מה זאת אומרת? לא שווה שקל. זה לא שווה שקל, הוא אומר, תראו מה הוא כותב זכריה, תראו מה הוא כותב דוד, תראו מה אנחנו מתפללים בסליחות, על מה איפה אתם חיים? אבל לא, אבל עכשיו יש סולטן, כבוד הרב. חבל על הכסף. חבל, אבל יש סולטן. הוא אומר, כן, אני יודע שיש סולטן, אני גם יודע שגם היה פרו. היה פרו. אבל יש נקודות שגם אחרי שרואים איזושהי עלייה, אז זה נראה שכאילו נסוגנו, תחילת המלחמה היה אחדות, והיה נראה שכל הפילוג שהיה לפני כן, וכל המתחים שהיו בעם ישראל לפני כן, כאילו הכל נהיה... כל האחדות וכל הטוב התעורר מתוך הלבבות של עם ישראל, וזה היה מדהים, וכולם התרגשו וכולם מתרוממו. ואז פתאום, ממש בתקופה האחרונה, זה עוד יותר מעצים. אנחנו רואים עד כמה כאילו השמאל עדיין מתעקש עליהם, על זה, ולא רוצים לאפשר תפילות בתל אביב, ותמול פורסם על איך דברים, איך בבית המשפט, איך מינו את היועץ המשפטי לממשלה. זה דברים שאתה אומר, איך נשתחרר כאילו מהדבר הזה, מהפילוג הזה, דקה לפני שרבי דוד עונה לך, אני אראה לך הקדמה קטנה. מכיוון שסיפרתי לך שהצצתי בדברי ימי אנגליה. רבי דוד, תקשיב להקדמה, למה תצטרך אחר כך לתת את המנה העיקרית. הסתכלתי בדברי ימי אנגליה, אז הייתי גם כן, זה מאמר יפה של הרב זקס, יונתן זקס, הוא כותב שיש... שהיו בעולם ארבע מהפכות גדולות. אנגליה, צרפת, ארצות הברית ורוסיה. בכל המהפכות האלה, היה הרבה שפיכות דמים. בצרפת היה הרבה מאוד, גיליוטינה, ברוסיה, השם ירחם. גם באנגליה ובארצות הברית, היה במהפכות שמרדו בעריצים וזרקו אותם, היה הרבה כאב, הרבה מלחמות, הרבה שפיכות דמים. אנחנו עכשיו במלחמה כזאת גם כן. מנסים להשתחרר, אל תכתיב לי מה לעשות, אל תכתיב לעם מה לעשות, כן? זה לא אותו דבר, כמובן, וברוך השם, אנחנו כבר שנתיים, כן, באירוע הזה, השלום שזכינו. אנחנו נאבקים, וזה מאבק שכל אחד נאבק על האמת שלו, ואני לא מזלזל באף אחד, אני כמובן מאמין באמת שלי, אבל אנחנו נאבקים כמו אחים, לא כמו קין ואבל. זה לא תמיד נראה ככה, אבל יש כן, כאילו... יש... שמעת שגיליוטינה שפתחו אותה, חידשו אותה, יבואו גיליוטינות מצרפת? מה שמעת? לא הבנתי. חזו שלום, חזו שלום. חזו שלום, אתה... עבדו בזה, הייתה הקדמה. טוב, אני כשתמיד אני שומע את הרב שמואל, תמיד זה מחזיר לתנ"ך, הוא כשאנחנו רואים תהליכים בתנ"ך של כמה גאולות, רואים ממש אחד לאחד, כלשון הרב חלף, כמו שיציאת מצרים, היא תבנית לגאולה העתידה. גם שם דודי, כתוב שהוא דומה לצבי, דומה דודי לצבי. אומרים חז"ל, מה צבי נגלה ונכסה וחוזר ונגלה, כך גואל ראשון נגלה ונכסה וחוזר ונגלה, כך גואל אחרון נגלה ונכסה וחוזר ונגלה. תחשבו, יציאת מצרים, יש נבואה, מריה אומרת, אמא שלי תלד בן שיושיע את ישראל, הוא נולד משה, התפלה כל הבית הורה, כולם אומרים, הנה זה, אבא שלה נשקל, ראשה ביתי, התקיימה נבואתך. ואחרי שלושה חודשים זורקים אותה ליאור, כמו שאבא שלה בא, תפחה על ראשה, הכה אותה על ראשה, אמר, איפה הנבואה שלך? אבל ותתצב אחותו מרחוק. היא מסתכלת מרחוק של הסבלנות, ואז לוקחים אותו לארמון המלך. כל הרבנים בטח, אם הרב שאול היה באותו דור, מה הוא היה אומר? אז היו רבנים שאומרים, תראו, הנה, הכל הלך לפח, לקחו אותו לשבי, לארמון המלך. ובאו הרבנים העמוקים, אמרו, תשמעו, הוא הולך ללמוד מלכות, הוא הולך מתוך ארמון המלך, משם הוא יתקן, ובאמת הוא יוצא אחרי, כשהוא גדל קצת, בין 13 או בין 20, יוצא, רואה את אחיו, רואה בצבלותם, רואה את האיש מצרי, וכולם אומרים, הנה, משהו חדש מתחיל, נסיך מצרים, הוא הולך פה לשנות את הכל, וכולם אומרים, הנה הגאולה, והנה צדקו הרבנים ההם, ולמחרת הוא נעלם משה רבנו ל-60 שנה, וחוזר בגיל 80, שרוב האנשים שזוכרים את שהוא נולד, ואת איך הוא יקרא את המצרי, כבר לא, בכלל לא, לא, לא חיים איתנו. ואז מגיע לפרו, והיה מן העם, לפני שהוא מגיע לפרו, שלם אותו, זה המצל מעמי, ומגיע לפרו, ופרו מוכן לשלם את עם ישראל,
וחוזר בו, ומוכן, וחוזר בו, ומוכן. וכבר יוצאים ממצרים, כולם בשמחה ובשירים ובריקודים בטח, יוצאים, ואז מגיעים לים סוף, ועוד פעם מוקפים שם ומרגישים מצב שככה ארבע כתות על היד, עם ישראל מפורד מה לעשות, התחילו מחוסרי המנה לתלוש שערותיהם, כתוב, ולקרוע בגדיהם, ופתאום יש זה ישוע, ואז הולכים מאחרי ים סוף, אחרי שירת הים, שלושה ימים לא מוצאים מים, לא יכלו לשתות מים ממרה, כי מרים הם, אומרים בחסלות, מרים הם, לא המים מרים, הם היו מרים, כי מרים הם, המים, הכל תלוי במבט שלך, כשאתה מריר, אתה רואה את המרירות, ואם היה להם עיניים טובות, היה להם הרבה, מספיק אמונה, והקדוש ברוך הוא היו הולכים עוד חמש דקות מאחורי ההר, והיו רואים שם בעלים, 12 עינות מים, 70 תמרים. אז יוסף הצדיק, לאחורה, כתוב במדרש שהתגלות יוסף לאחד, אותו דבר תהיה התגלות של הקדוש ברוך הוא לעתיד לבוא. כשמה אמר להם שתי מילים, אני יוסף, בשנייה אחת הם הבינו את הכל, את הצרה, למה הוא, למה הוא עשה להם את זה, איך הוא מכיר מי הגדול, מי הקטן, איך הוא, למה הוא שואל על אבא, הכל בשנייה אחת היה מובן להם. וגם שם אתם זוכרים, הוציא להם את, את שמעון וחליטה, וישתו וישקרו עמו, ואחר כך עוד פעם עשה להם איזה עלילה, ועוד פעם הם מרגישים שהם חוזרים אחורה. ככה סדרי הגאולה, כל הזמן זה נגלה ונכסה וחוזר ונגלה. וזה ככה הגאולות הקודמות, וככה בבית שני שחוזרים, עליות וירידות, עליות וירידות, ככה. אז ישאל השואל, רב דוד, ישאל השואל למה? למה שלא יהיה בקו ישיר, סרגל, תמיד רק עולה וזהו. למה נגלה ונכסה? למה זה כל כך מהותי לגאולה שזה היה גם בצד יוסף וגם בצד יציאת מצרים וגם בית שני? למה, למה צריך ללכת להלוויות בדרך לגאולה? למה צריך ללכת קרבות ברחובות בצעקות ובזיונות והתנכלויות בדרך לגאולה? מדורות בקפלן. האמת, לא יודע איך לפתי צעד, אני סתם, אני עוזר. כן. זה ממש שאלה ביסוד המציאות, למה אלוקים עושה, למה הקדוש הוא רוצה שהכל יהיה מסובך, למה שאדם לא, למה הוא צריך לגדול לאט לאט, למה יש צערה ומאבקים, למה השם לא עושה את זה, לא עושה את הכל בפשוט. אז נגיד משהו, אולי הוא קצת, יש אנשים, אני רואה זה שובר אותם, אבל אני חושב דווקא אמור לחזק אנשים. אם נסתכל, עם ישראל 3,000 שנה, כמה זמן היה טוב, כמה זמן המציאות הייתה מושלמת. אז מה, בימי שלמה היה בית מקדש לגב שנים ספורות מאוד שיש מתחילה כבר עבודה זרה בעם ישראל. בית ראשון אנחנו רואים בכלל רוב ישראל, כמו שהרב אמר, 10 שבטים הם בכלל רחוקים מאוד. ואחר כך גלו, זה בית שני לא חזרה שכינה, ו-2000 שנה גלו. כלומר, רוב 99% מההיסטוריה, המצב לא טוב. תודה רב דובין. זה לא, וגם לפי החשבון שלנו לא טוב במבט החיצוני, במבט הפנימי לא נראה, המציאות לא מושלמת, יש איזה חיסרון. אבל רבותינו, מבט לא מבט, בסוף כאילו, בסוף יושבת עכשיו אישה בבית ובעלה במילואים כבר שנה שלמה כמעט עם איזה הפוגות קטנות, ובין לבין היא הלכה להלוויות והילדים טיפסו עליה, כבר הוציאו אותה מדעתה בכל המובנים. היית צריך, אחיה, ללכת, סליחה שאני אומר לך, להלוויה של הרש, גולדברג פולין. צריכתי לעמוד שם ליד הרב. אה, נכון. שמענו יחד את גברת, איך קוראים לה? רייצ'ל, שהיא אומרת, אני מודה לקדוש ברוך הוא, על כל, אני רוצה לעשות פה הקרת טובה, לקדוש ברוך הוא שזכיתי לגדל את הילד המיוחד הזה, במשך 23 שנה. זה מה שהיא אומרת בבית אלמין, ביום שהיא מוליכה את הבן שלה לקבורה. זה מטורף. לפעמים יוצאים גם מהלוויות ושומעים סיפורים על חיילים, או שהיינו בניחום אבלים של התלמיד של רב דוד. אתה יוצא ואתה אומר, איזה אנשים היו פה. אבל אתה מרגיש שאיבדנו אותם. זה דמויות מטורפות. ואתה אומר, אז הם היו פה עד לפני חצי שנה, או עד לפני שנה, או עד לפני יומיים. לא, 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 לא. ומה אנחנו עושים עכשיו? זה בדיוק כך. זה לא היו ואינם. זה העוצמות הרוחניות של... בוא ניקח את זה רגע לצאת מבט על. העוצמות הרוחניות של הרש, של ההורים שלו, היו גנוזות
בתוך המשפחה, והיום הן כבר נמצאות על הלב של נשיא ארצות הברית, ועל במת האום, ועל במת העולם, ופתאום העולם כולו מתוודע לפלא הזה, לעוצמות הרוחניות האלה. אבל עד כמה זה משנה אותו, וגם אנחנו, הסיפור הזה הוא בכלל כאילו, אנחנו ציפינו שנצליח לשחרר את החטופים במבצעים של גבורה, כמו שחררו את נוער גמני ואת ה... ואז פתאום אתה מגלה שזה, שהם נרצחו, וזה לכאורה גם מי שמחזיק בתזה של בתפיסה השמאלנית שצריך להחזיר את החטופים בעסקאות. אומר, הנה, זה הדוגמה. זה הדוגמה. זה לא יעבוד, כאילו, אתה עושה מבצעים, הם יראו בחטופים שנייה לפני, זה ברור שסינואר מקיף את עצמו ב10 חטופים חיים ש... כדי לעשות את זה ברגע שמישהו יגיע אליו בעזרת השם. מה שברור, שמי שהרים יד על ישראל בשמחת תורה וחשב שזה יעבור לו בשלום, הבין שהמחיר הוא פי מיליון. מי שמסתכל היום על עזה ממבט מהלוויין כבר יכול לראות שהיא חרבה. לא מדבר אתכם ממבט של רחפנים ומטוסים. גמרנו. מי שמסתכל היום בדרום לבנון, אתה יודע מה, אנחנו הבוקר אתה שומע מטוסים, כל הזמן. מטוסים שמחריבים את לבנון. לא רוצה להזכיר לכם מה קורה עכשיו בסוריה. בצפת יש אזעקות, בקריית שמונה יש נפילות בלי הפסקה. בצפת יש אזעקות, אני לא רואה אף אחד רץ למקלט, בסדר? למה? כולם התרגלו שיש אזעקות, וזה לא פוגע. כי יש כיפת ברזל ויש סיבות אחרות. כן, זה המציאות. ואני מודע לכך שקריית שמונה זה לא כמו צפת, וגם אביבים לא כמו צפת. בהחלט. אבל תחשוב, אתה יודע מה? אהב, זה מביך מה שקורה בצפון. לפני 76 שנה, כשהיה קרב בצפת, לא היו מטוסים. ולא אחד שלוש, ואפילו לא רחפנים. לא היה. והיום הרב, עם כל המטוסים, אנחנו עומדים כמו במטווח ברווזים, והם יורים, והתגובה שלנו היא... כאילו, רצועת הביטחון שקיימת היום בצפון בגלל מצב של מלחמה, היא בשטח שלנו, לא בשטח שלהם. ובתים נהרסים, אנשים לא רוצים לחזור לצפון. יש עוד לך שאלה אחת. היית מוכן להתחלף עם לבנוני? לא, בחיים לא. ברור שלא. אין לו מים. אין לו חשמל. אהב מצא מקום תקוותי. אני רוצה לחזור אולי לחודש אלול, בתוך האדם הקטן, יש כל הזמן התמודדויות ומאבקים. למה? כי לא באנו בשביל לנוח בעולם. או מי שהתפיסה שלו שאנחנו צריכים לשבת רק כל היום, רק לעשות חיים מה ש... אהב, לא לנוח, אבל תן לנו לבנות גינות, לבנות בניינים. לא באנו לנוח, באנו לעבוד, אבל בוא נעבוד בטוב, בלי להחריב בדרך את הבניינים, רק לבנות עוד. אנחנו לא רוצים לנוח. אבל החורבנות האלה שמגיעות לנו, הן מגיעות כי אנחנו טעינו. התורה מזהירה ואומרת, תטעה, יהיה לזה מחיר. אהב, אבל גם זה מתסכל, עם ישראל טועה, וחשבנו, וגם דברים שחשבנו שתוקנו, שעם ישראל נפל האסימון, כמו שאומרים, פתאום זה נראה שהאסימון לא נפל בכלל. הקונספציה פה על סטרואידים. אני חושב שזה מבט מאוד מאוד עיתונאי על המציאות. אודסה של מטה. אודסה של מטה. לא, המציאות היא שעם ישראל במשך כמעט שנה, נלחם מלחמה שלא נלחם מאז מאז יום כיפור. מלחמה ולא עוצרים אותה. ועם כל הכוחות המחלישים של הקונספציה, אתה רואה שכבר עשו עליהם תשובה. אז עזוב, מי שמסתכל בערוץ 12 ומי שמסתכל בקפלן, אני חושב אחרת, אבל המציאות, תסתכל, המציאות הפיזית, הצבא נלחם. עם ביידן, בלי ביידן, עם קמלה האריס, בלי קמלה האריס. אם בסוף הכוחות החיוביים הם אלה שמובילים, ולא כוחות הקונספציה. המתכל וזה... טוב, לא יודע, לא רוצה להיכנס לזה. אבל זה... דובי, תעזור לי. קטעתי אותך רב דובי קודם, סליחה. הדברים ישבו על הבטן. אני מרגיש קודם כל בדור הזה, מי שאין לו סבלנות, לא נולד בדור הנכון. בדור חייבים סבלנות,
תהליכים לוקח להם זמן, אנחנו בעולם כל כך מהיר, שהכל קורה מהירות הבזק, אז קשה לראות איך דברים... לא, אז ריבונו של עולם, שגם הגאולה תבוא במהירות הזאת. כן, אבל שם אתה אומר, ועבדתם, אומר, המהירות יכולה לאבד את האדם, שהוא לא מתבונן בדברים. ודברים לוקחים זמן, לוקחים תהליכים, לוקחים במימדים היסטוריים, הכל פה במהירות הבזק. הדברים קורים מאוד מאוד מהר. אני האמת, את אשר ליבי, אני אומר, זה היה כשהיינו באז ובסמים, תמיד היה תחושה. אתה יוצא, זה לא אותו עולם. כאילו, מי ששם בפועל, בשטח, במציאות, אתה שומע סברות ישרות, הכל מתנהל כמו שצריך. יוצא החוץ, אתה פותח את הרדיו, אתה רואה עולם אחר. רב, אבל אנחנו פה מירושלים, הפסימיות שלנו זה בגלל מה שאנחנו חושבים שקורה בעזה, כאילו... אנחנו אומרים, רב דוד מסכן נחשב למצוא עכשיו בעזה באיזה נמר ונלחם ומזיע וחיילים נהרגים שם. זה... מחבלים נהרגים שם. הפסימיות של ערוץ 12 נשמח על מה שקורה אצלכם שם בעזה. אז הוא לא מחובר למציאות. ערוץ 12 מחובר למי שהיה פעם, לאלופים של פעם. אם היה מחובר למציאות, היה מדבר כמו ירמיהו הנביא, כמו ישעיהו הנביא. בפנים רואים הרבה שמחה, הרבה אחדות, הרבה רצונות טובים, והקרבה, ומסירות נפש, ובעולמות היותר רחוקים, שם אתה מרגיש שדברים מתחילים להתעקם. ממש מרגישים את זה, תמיד אומרים את זה, שיש הבדל בין מה שמציגים לנו לבין העם בעצמו, האנשים בעצמם, אז רואים את זה ממש כל יום, יום ביום רואים את זה. אבל כלכולי הגלות והמוסר של המוסר המעוות שחודרים בחוץ, עושים את פעולתה ולוקח זמן להתנקות ולאב ישראל, להוציא את הגלות מתוך היהודים, זה תהליך, אני הרגשתי בשמחת תורה, כולם הרגישו שהיה לנו זה כמה שעות בלי מדינה. כמה שעות בלי צבא. ופתאום אתה אומר, תראה מה זה בלי מדינה, ותראה מה זה עם מדינה. ופתאום דברים ביום הזיכרון לחיילי צה"ל, ביום השואה אומרים, כל הרוגי צהל, את פעולות האיבה, זה יום אחד של השואה. זה מה שקרה ביום אחד בשואה, קרה פה ב-80 שנה, מי מהמחתרות. הרב, אבל זה... אז מתי שזה קשה, אבל אולי לא מספיק ראינו את זה. יש, נגיד משהו חשוב מאוד, הרב קוק אומר שכשאדם ניצל מאיזה, היה לו צרה וניצל, כתוב בגמרא שמברך לגומל. גומל לחייבים טובות. אז שואל הרב קוק, חייב... בלשון חז"ל, הכוונה אדם רשע, יש את הזכאי ויש את החייב. הקדוש ברוך הוא הציל אותי מאיזה משהו. למה צריך לברך הגומל לחייבים טובות? כלומר, הייתי חייב, היה מגיע לי למות, הקדוש ברוך הוא הציל אותי. למה? בן אדם, השם הציל אותו, כנראה השם חפץ למעשיו. למה להגיד שהוא חייב? אומר הרב קוק, כנראה האדם לא מספיק שמח והעריך את החיים בעצמם. לא מספיק מילה אותם, לא מספיק הם היו חיים עוצמתיים כמו שצריך. אז עשו לו איזה כמעט כזה, הכניס אותו למקום סכנה והצילו אותו, להגיד לו, תקשיב חביבי, אתה חייב. אתה לא מספיק חי בתבועה, בעוצמה, אתה לא מספיק רואה את הטוב שסביבך, אתה לא מספיק מעריך אותו, אז נתנו לך תזכורת קטנה. הוא מוקצת ברחם על הבן אדם, אומר, אולי זה לא הוא, אולי זה הציבור, אולי דווקא הציבור ששומע את זה, המניין, אולי יש מישהו שהוא צריך חיזוק בדברים האלה. אבל לפעמים עושים לנו איזה רגעים כאלה שפתאום אתה מבין מה זה כשאין לנו צו, מה זה כשאין לנו מדינה, איך זה היה נראה פעם, איך היה פוגרומים פעם, ככה זה היה נראה לימין ולשמאל בכל קהילות ישראל, כל פעם בתור מישהו אחר. זה מאוד מזכיר את מה שאמרת בהתחלה, הרב דוד, על כימרים הם, שהם, בקיצור, אנחנו רואים, אנחנו הולכים ככה לכנוס לקראת סיום התוכנית, אז התשובה שאנחנו צריכים לעשות בחודש אלול זה להיות מתוקים ולא מרים. האמת זה מה שאנחנו עושים בראש השנה, לא? לוקחים, ממתיקים את האוכל וברוכים מכל הדברים המרים והחמוצים. למרות שיש בעולם חמוצים, אבל אנחנו בראש השנה רוצים להסתכל על העולם דרך הצד המתוק שלו. הצד הממותק שלו. מתי הצד הממותק יהיה הצד הבלעדי? ככל שיותר נאמץ את העיניים הנכונות, ממש, אני שמעתי את זה כמה פעמים
קראתי בשבת שעברה ספר שסיכם את כל שיחות הגאולה של הרבי בשנתיים האחרונות. רק את הדיבורים של הגאולה. כאילו עשו מסנן כזה. ואתה שומע, הוא חוזר על זה הרבה פעמים. המפתח לגאולה, לב לדעת, עיניים לראות ואוזניים לשמוע, דהיינו, 40 שנה הייתם במדבר ולא ראיתם איפה אתם נמצאים, לא חוויתם שאתם בתוך הגאולה. בכיתם פה, בכיתם שם, תשעה באב, כל הדולנים וכו'. ורק בשנת 40 נפתחו לכם העיניים להבין שאתם בתוך גאולה. אומר הרבי, המפתח היום זה שאתה כבר נמצא לא על סף הגאולה. קראתי שיחה שלו בכפחת סיוון. אתה בתוך הגאולה. אתה אומר את זה אחרי המלחמה או לפני המלחמה? לפני 30 שנה הרבי דיבר. אבל אתה נמצא בתוך הגאולה, לא על סף, אתה בתוך, כך הוא אומר בכפחת סיוון, שיחה. אתה בפנים, תפתח את העיניים. אז תתחיל לרקוד, הוא אומר. לא צריך להסביר לך אפילו, רק תפתח עיניים, אתה תרקוד מעצמך. הוא מסביר שזה המפתח לגאולה, וזה מה שאנחנו צריכים לעשות בחודש אלול. הרב עוד משהו מבעל להילולה, הרב קוק, הרב רב דוד הזכיר אותו לפני רגע. יש לרב עוד איזה הערה מתוך תורתו, יש לי הערה מאוד גדולה. אתם מספרים על הרב קוק שפנה אליו הנציב העליון ואמר לו, תשמע, הערבים מאיימים בפרעות והשתוללות וכו', בוא תוותר, תחתום שאתה מתר על הכותל והכל יהיה בסדר ואז נחסוך שיחות דמים. והרב קוק לא הסכים, ובאו אליו כל מיני אנשים טובים, אנשי יישוב, ממש אנשים, אמרו לו, הרב, מה, חיים יותר חשובים, מה, חתימה, תגיש את הצהרה, בסך הכל. אמר, בשום אופן, הוא לא הסכים. ותגיד, מה זה, מה, לא, אדמה יותר חשובה לו מחיים של בני אדם? זה ממש לא, לא. הוא היה לו, הוא ראה למרחוק, הוא הבין שכל כניעה לטרוריסטים היא מזמינה שפיכות דמים. וכל תקיפות מטרוריסטים היא מביאה שלום לעולם. ככה היה לימד אותנו דוד המלך. זה בעלי אלולה. שאלת ככה לסיום. רב דובי, דגיד לנו גם אתה משהו מבעלי אלולה? אני אספר משהו יפה. יש מכתב של הרב חסיד חרל"פ. פעם הרב קוק והרב חרל"פ ביחד הלכו לכמה ימים לבית הערכה במוצא. שמוצא, אולי לא סתם במוצא, כתוב שמוצא, מקום היה למטה מירושלים, מוצא שמו הגמרא אומרת, זה מקום שהיה מוטה ממיסי המלך. שם היו יהודים מקורבים לשלטון, יהודים ככה, קצת רחוקים, משם היו מביאים את הערבות. זה מקום של הערבות, של היהודים הפשוטים. אז הרב חרל"פ כותב במכתב, אומר, אני לא יכול לתאר לכם מה קורה פה, זה הימים המאושרים בחיי, אני אגיד לכם את זה במשל. אומר, יש, כל המדינה מקבלת את כל האזור, זה תחנת כוח גדולה, את החשמל שלה. תחנת כוח, יש איזה חדר מכונות, ששם יש את המכונות שמפעילות את תחנת כוח, שמפעיל את כל המערכת שעודד את החשמל, את החיות לכל המדינה. אומר, בחדר מכונות יושב שם איזה שני אנשים שם, מלוכלכים, גריז, הם מסדרים שם משהו במכונות, ואנשים לא יודעים שמה שהם פועלים שם, כל העולם יראה את זה אחר כך, משם יוצאת חיות לכל העולם. הוא אומר, זה מה שהרב קוק ואני עושים פה. להיות אדם לבד, פרט שמבין טוב שכל המערכות מחוברות וכל מעשה שלנו פה פועל בכללי, המבט הכללי הגדול, שזה עיקר התורתו של הרב קוק. לצאת מהפרטיות למבט הארוך הגדול, כל מושגי התשובה מקבלים ממד אחר, כמו שהוא כותב שכשיש אדם מרוכז לתשובה שר פחד המוות. המוות זה קשור לחיים המקומיים, הרגיעים, שמבינים שאנחנו חלק מעולם הרבה יותר גדול, איזה שרשרת ארוכה של דורות, כל העולם מאוחד ביחד. כשמתעלים למבט הכללי האחדותי, הם אלה הצרות הקטנות והקשיים הקטנים הם מתמתקים בתוך הכלל. מה שאתה כותב בשם הרב קוק, משהו אחד, כן. מה שאתה כותב בשם הרב קוק, הרבה חיילים כתבו את זה במכתבי הפרידה שלהם. את המשפטים האלה, שהם לא מפחדים מהמוות. יש להם
אחים שמלחמים בשבילהם, והם לא מפחדים מהמוות. יש לי קרוב משפחה שנפל בכפר עציון, ביום לפני קום המדינה, שהיה הוא הרליך, קראו לו, הוא היה בשואה, והגיע לארץ, גילו זה לקפריסין, הגיע לכפר עציון, ואשתו הייתה בירושלים עם כל הנשים שפינו מכפר עציון, והוא שלח כמה מברקים בימים האחרונים. הוא כותב שם, לפני 3 שנים היינו בשואה. הוא אומר, מי המאמין שאנחנו פה עכשיו בארץ, כמו המכבים, נלחמים. הוא אומר, זה ממתיק לי את כל האיסורים, את כל הקשיים, שאני מבין שאני חלק מתהליך גאולה כזה. אין פחד מהמוות, שאתה מחובר אל דברים עליונים, דברים גדולים, שבשבילם שווה למסור לפי גם חיים קטנים, בשביל החיים הגדולים של האומה, וודאי שאנחנו בדרך לחיים עליונים יותר, ממלכת כהנים וגוי קדוש. יש בדרך את המחירים הכואבים, שחיים חיים יותר של נצח, יותר כללים, פחות מתמקדים בפרט, וזה אולי המאבק הכי גדול שיש ברחובות היום, בין הפרט, העיקר, עכשיו, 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 להחזיר. שהוא יוכל להמשיך לאכול רוגע לחיים, שהוא לא יזבור. לבין מבט כללי גדול של, של אומה, שיש לה איזה תפקיד ותוכן, הרב קוק, אתמול בדיוק עבדנו את זה בשיעור, מזכיר שהיה חוקי האמורי, היה פעם דרכי האמורי, להחליף שם של איש ואישה, לקרוא לאיש בשם של אישה, לאישה בשם של איש. אבל הרב קוק מסביר שם שמה ההבדל בין חוקי האמורי, התרבות המערבית, לבין עם ישראל. שם רוצים לחיות, ליהנות, לשמוח. אצלנו יש חיי שליחות, יש תפקיד לאדם. ברו אותו, ייצרו אותו לשם דברים מסוימים, נתנו לו את הכלים הגופניים בשביל תפקיד, שהוא חייב למלא אותו. באמת שזה הרבה יותר משמח. זה הרבה יותר משמח. אני אומר סתם מהבטן שלי, זה בסוף לחיות חיים של שליחות, זה הרבה יותר, נותן חיות הרבה יותר עמוקה לנשמה, ומרגישים את זה, כאילו, מרגישים את זה עד הגוף. רב דוד אמיתי. יש שליחות, יש פשעים, יש תהליכים, לא חושב שנזכה להפוך אותם, אמן, גדולים, אמן. אמן, אמן. ברכה גם של הרב לסיום, למאזינים, שנזכה לסגל את המבט הזה, שאין לנו את הראייה של הרב קוק. הרב ברך את המאזינים ונחתום פה. אנחנו רוצים באמת, קודם כל, עם כל הכאב, איך כותב הרב קוק, האהבה שאנחנו אוהבים את אומתנו, לא מסמת את עינינו מלראות לחסרונות. וזה נכון גם לגבי המציאות שאנחנו חיים בה, השנה שאנחנו חיים בה, עם כל הגודל, אנחנו לא מתעלמים כהוא זה מהכאב של כל יהודי וכל יהודייה, שהוא בינינו גדול קיים שברך. ועם זאת אנחנו אומרים, כולך יפה רעייתי אמון מנבח. יהי רצון שנזכה באמת למבט הזה של הרב קוק, של כל הצדיקים, של רבי עקיבא, של אברהם אבינו, של כל הגאונים האלה שמכוחם, כוחם עם ישראל חי, קיים, נושם, מתפתח, צומח, נמצא פה, ובשנה הבאה יהיה לו כפליים טובה. אמן, ושנראה את כל הטוב הזה כבר מתגשם במציאות, שהחטופים פה, שהחיילים מנצחים, שאין עוד הרוגים, שהפצועים מתרפים, שבית המקדש עומד על תילו, וכולם ביחד מתפללים שם לקדוש ברוך הוא. תודה רבה, תודה רבה רב דוד עמיתי, תודה למורנו ורבינו הרב שמואל אליהו, תודה לצוות הרדיו, לטכנאים, לצוות לשכת הרב, ולכל מי שיתאמץ על השידור הזה, שיהיה לכם בעזרת השם שבת שלום ומבורכת, לילה טוב, ומי שרוצה להצטרף, סליחה, לפנות בוקר, סליחות, על ציון הרב קוק בשכונת בית אורות בירושלים, עם מורנו הרב שמואל אליהו, 4:10, מוזמנים, לכו לישון ותגיעו. שבת שלום.